ופל בלגי יצא מהטוסטר, אני חוזר, ופל בלגי יצא מהטוסטר, עבור. קיבלתי מיקרוגל. מחכה לבחורות נוספות, גרפילד. זה סופרקט, אנחנו סיכמנו על סופרקט. כמה פעמים אני צריך להגיד לך, סופרקט? סליחה, רב פרל. לא, רב פרל, אנחנו חייבים להשתמש בשמות ה... סליחה, אתם יכולים להפסיק? אנחנו חייבים להשתמש בשמות... הקוד, סיגריה. זה ממש חשוב, אני... בן לי, אין לי זמן לשטויות שלך. אירנה, השטח פנוי? מירי, תורידי אותי לאט. לאט. לאט, אמרתי! מירי! שטח פנוי! יופוס ומחה. יש שם מישהו? לא. אוקיי.